שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אני חולה. את כל היום העברתי בהכנת מבחני רורשך בתוך מפית נייר. בתוך טישו. אנשים, שמתי לב שהם מסתכלים, הרבה פעמים מקנחים את האף ואז פותחים את זה, מסתכלים על הכינוח אף שלהם. אני יודע למה. בגלל שזה נותן להם תחושה של הישגיות. תראו מה יצרתי. אני יצרתי, אני אומן דגול. תראו, עשיתי זה בעצמי. גם בשירותים זה ככה. גם, מסתכלים, מסתכלים ומלאים גאווה. תראו מה עשיתי. מערכת העיכול שלי פועלת כהלכה. אי דד! איך האדם הקדמון מעניין אותי? מה האדם הקדמון לפני המצאת הטישו, מה הוא היה עושה? לפני שהמציאו את המפיות נעף, מה הוא היה מנגב את זה על חולצת פרוות הממוטה שלו? או על הממוטה עצמה, הוא היה עובר ליד הממוטה מקנח על הדף? אפצ'י זה דבר מצחיק, אבל רק אם יש סדרה של אפצ'יקים, אפצ'יקים. ככה צריך לומר, אפצ'יקים. כשמישהו מתעטש פעם אחת, אז אתה אדיש, אתה אומר, לבריאות. אם הוא מתעטש פעמיים, כבר עולה לך חיוך. אבל ברגע שזה הופך להיות סדרה של שלוש, ברגע שהוא מתעטש את הפעם השלישית, אתה כבר נשפח מצחוק. זה כאילו... הוא מתעטש סדרתי.